שאנחנו לידו. עניין של רבע שנייה... המרדף בעיצומו. בסוף השבוע היו 100 מעצרים, אתמול 36. זו רק שאלה של זמן, אנחנו נמצא גם את הרוצח הזה, כפי שמצאנו את האחרים, ונבוא איתו חשבון, כמו שבאנו עם האחרים. הטרור הפלסטיני חושב שהוא יעקור אותנו מכאן. הוא לא יעקור אותנו. זה לב המולדת שלנו. אנחנו נחזק את ההתיישבות עוד יותר, כל פעם, כפי שעשינו עכשיו, ואנחנו נמכור צעדים נוספים נגד הטרור. אנחנו לא נסבול טרור לא מעזה ולא מיוש, אנחנו נקה אותו ביד קשה. אני מבקש לשבח כאן את ציבור המתיישבים שמגלה חוסן וכוח עמידה מול הטרור הרצחני הזה, ואני רוצה לשבח את מפקדי וחיילי צה"ל ששומרים עליהם ושומרים על אזרחי המדינה ועל המדינה שלנו סביב השעון כל ימות השנה.